يوه سلام. ضو خشان. תרימי, אני לא יודעת, הוא בטח נפל. עווד, עווד, אתה עם טלפון? תענה לי רגע. זה לא אמיתי. מה עושים? מה עושים? איפה? בנכים. הלך האוטו נראה לי. קורה ברחוב שלי. מה זה החתיכות הלבנות האלה? זה קרח. וואו, זה מטורף. תראה.
לא יאמן, לא יאמן, מהיום נוסעים באברמסקי עם סירות, גבירותיי ורבותיי. קבלו את הסירות. וואליה, כמו בעזה, אשכרה. רוצים משוטים? הלו, רוצים משוטים? תכף אני אביא לכם משוטים. אשכרה זה מקווה, וואי וואי. ובכן, אפשר לצפות פה. הקוסם הקגשם. للمزيد من هذه الفيديوهات اشترك الآن بقناة المجلة وانضم لأكثر من مليون مشترك وانطلق معنا في عالم من متعة الثقافة والترفيه.